היי אלעד, יום הולדת שמח, מזל טוב מכולנו. אני נורא מתגעגעת אליך ואני נורא רוצה לראות אותך. ואני מצטערת שאני לא יכולה להיות שם איתך, אבל this is a little something that maybe, oh, you know, it's a little birthday thing for you. And you're 25! Woo! Anyway, so this is for you. אני רציתי, מישהו רוצה להגיד לך משהו. מזל טוב אלעד. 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 אלעד, ויש לי עוד הפתעה אחרונה. Happy birthday to you.